היי, שוב אנטון, ממשיכים בהסברים ותרגולים. היום, הפעם, אני אסביר לכם תרגיל שנקרא גובלט סקווט. זה אומר שאנחנו אוחזים במשקל שנמצא לפנינו. כמובן, הוא ייצור לנו עומס כזה שאנחנו נצטרך, הגוף ירצה לקבל הטיה לפנים. אנחנו צריכים הרבה יותר להשתמש בשכמות, בזוקפי האגב, לא לתת לזה לקרות, אנחנו צריכים להיות בפוזיציה הזאת. המרפקים יהיו צמודים לגוף והסופים. בגלל שהמשקולת תהיה מקדימה, אנחנו לא יכולים להיות רפופים, צריכים להיות הסופים והדוקים. אוקיי? תכף איך אנחנו אוחזים את המשקולת, תכף נסתכל. אז זה מצב האחיזה של המשקולת. שלושת האצבעות האלה נכנסות לידית, האצבעות כאן מונעות מהקטלבל ליפול קדימה, אנחנו יכולים לווסת את המשקולת, בעצם איזושהי חצובה כזאת, והגודלים נמצאים פה. המשקולת צמודה לגוף, מרפקים צמודים לפה או אפילו אולי טיפה מלפנים. שימו לכם שכמות לא כאן, אנחנו נביא את הכתפיים לאחור. סופר חשוב שהגב יהיה זקוף במהלך העבודה. אנחנו נדגים כרגע איך אנחנו מבצעים את זה בפן הפרונטלי ומהצד. אוקיי? שימו לב, אנחנו משקולת אחרת, טיפה יותר כבדה, טיפה יותר נוחה לביצוע. למתחילים הייתי ממליץ לעבוד עם 8 קילו. אז אנחנו עושים פסיקה רחבה יותר מסקווט רגיל. אם אנחנו בסקווט רגיל עושים עמידת רוחב כתפיים, או אנחנו טיפה נפתח פסיקה יותר רחבה, וכמובן לזכור את הדגש, דחיפת ברכיים כלפי חוץ. אז לוקחים את הקטלבל והופכים אותו אלינו. אני יודע שאני מחזיק את הקטלבל בצורה יציבה, מעדק את המרפקים, אוסף את השכמות ביחד, פותח פיסוק ומבצע סקווט. אוקיי? אל תתרגשו מהקליקים, הכל תקין. וסקווט. רכיים החוצה. סקווט. מהצד. זה היה גובלט סקווט, חברים. נתראה בווידאו הבא.